היום בתוכנית אני אארח שתי נשות מקצוע מהשורה הראשונה, שעוסקות בין היתר בעולם התוכן של התוכנית שלנו היום. חגית לקר ודוקטור ענבל לוסטיג. חגית לקר היא פסיכולוגית חברתית, פסיכותרפיסטית, יועצת תעסוקתית ומומחית בטיפול תעסוקתי. חגיתי, שימי לך אוזניות, כן, תתקרבי לרמקול, ובואי, ספרי למאזינים כמה מילים עלייך. היי, צהריים טובים. חגית לקר ולא חגית לקר. זה בשביל הדיוק. אני עוסקת בייעוץ תעסוקתי כבר קרוב ל-30 שנה. אני יועצת ארגונית ותעסוקתית וגם פסיכותרפיסטית, ואליי מגיעים אנשים בכל מיני שלבים של החיים שלהם. חבר'ה צעירים לפני לימודים, חבר'ה שקצת יותר בוגרים ונמצאים כבר בתוך עולם התעסוקה וקצת מבולבלים ולא יודעים לאן דרכם. אנשים שחווים איזשהו משבר או קושי מתמשך בעבודה ומנסים קצת להבין מה יושב שם, כמו למשל קושי להסתדר עם סמכות, קושי ביחסים חברתיים בתוך העבודה. זה נשמע מרתק, אנחנו תכף נדבר על זה קצת יותר, גם במיוחד בימי הקורונה, ואני מבינה שגם נעשו שינויים, אבל אני מבינה באמת במילה אחת שאת מביאה גם את עולם הנפש הרבה מעבר לעולם התעסוקה. השילוב הזה הוא שילוב מעניין. זה שילוב מאוד משמעותי, כי משום שהרבה פעמים ייעוץ קריירה כשלעצמו, ייעוץ תעסוקתי כשלעצמו, לא נותן את המענה באמת לתוך הצרכים המשמעותיים, ואז נכנס גם העניין הנפשי יותר. מהמם, כבר אנחנו מרחיבים על זה, רק בואי נגיד גם שלום, ונמצאת איתנו גם דוקטור ענבל לוסטיג, שהיא עובדת סוציאלית, פסיכותרפיסטית, בדומה להכשרות שלך, עוסקת בייעוץ ממוקד בענייני קריירה. ענבלי, צהריים טובים, ספרי לנו קצת שנהנה גם ממך. צהריים טובים לשתיכם. שמי דוקטור ענבל לוסטיג, ואני באמת עוסקת בנושא של ייעוץ ממוקד בענייני קריירה. הרקע שלי הוא עיסוק בתחומי הנפש. אני בעיקר מתעסקת עם מתבגרים וצעירים, ועוסקת בהדרכות הורים לאורך 20 שנה ויותר. ובתוך התקופה של השנה וחצי האחרונה, גם סביב סיום הדוקטורט שלי, הדבר שהכי היה נראה לי משמעותי זה איך מנגישים את עולם הפסיכואנליזה, שאמרת שזו מילה שאני לא אשתמש בה. לא, אמרתי שזאת מילה שצריך להסביר אותה קצת. אז בדיוק, אז אני רוצה להסביר אותה. הפסיכואנליזה מציעה איזשהו מגע עמוק עם הנפש שלנו, עם מה שקורה, לא רק במה אנחנו עושים, או למה אני, יותר הסבר של למה אני פועל, למה אני בוחר לפעול באופן שבו אני פועל, גם בתוך מערכות יחסים, גם בתוך עבודה. והמודל הזה שבניתי, של הייעוץ הממוקד בענייני קריירה, הוא באמת מודל שהמטרה שלו זה להנגיש את הפסיכואנליזה לאנשים שזה נראה להם נורא נורא גדול ונורא נורא רחוק מהחיים הממשיים. זאת אומרת שאם אתה נתקל באיזושהי סוגיה בענייני קריירה, שאתה לא מצליח להתמודד איתה, ואתה לא מצליח לפתור אותה דרך שיחות עם חברים, או בכל האמצעים שנמצאים בידיים שלך, המודל שלי מציע בפגישות, מספר פגישות מצומצם, בין 1 עד 5 פגישות, פתרון מאוד מאוד ממוקד לבעיה. מדהים, ואנחנו מדברים על פסיכואנליזה, אנחנו כבר נדבר באמת על היכולת שלכם להביא את עולם הטיפול לתוך עולם העסקי, שזה על פניו נשמע קצוות, אבל אנחנו רגע נבין, רגע לפני שאנחנו מתחילים להתקדם יותר, ולדבר על שוק התעסוקה, דווקא עכשיו, בעידן הקורונה, או בתקווה שאחרי עידן הקורונה, מאז שהתחלנו את החיסונים, למה אנחנו צריכים להיערך, אילו משרות ייעלמו, אילו משרות חדשות יצוצו, ננסה לדבר על מה המומחיות התעסוקה שלנו, מה אתן המומחיות ממליצות לסטודנטים, ללמוד, לקחו להם את הנסיעה לחול, מה זה עבודה היברידית, האם היא כאן, להישאר, האם זאת מגפה, מה קורה? בואו אנחנו נחשוב על זה ביחד לפני כן. במסגרת התוכנית הזאת אנחנו רוצות לתת תמיד שתי פינות, פינה אחת של איזשהו ידע בהתחלה ובסוף פינת אקטואליה, ואני רוצה רגע לדבר היום על נושא שבעיניי הוא מאוד משמעותי לשיחה שלנו איתכם, וזה על חוסן נפשי, בהצעתך חגית המקסימה, ואיך באמת הנושא של חוסן נפשי יכול לעזור לנו להתמודד עם הסוגיות השונות שפוקדות אותנו בעולם התעסוקה בתקופה הזאת, חל"ת, אבטלה, חוסר ביטחון תעסוקתי, ירידה בהכנסות ועוד ועוד. אבל רגע לפני כן בואו נבין מה זה חוסן נפשי, כי כולם מדברים על מושג החוסן, ארגוני חוסן, צריך חוסן, יש לו חוסן, אין לו חוסן, בואו רגע ננסה להבין על מה הם מדברים. נעשה את זה בגדול ובקצרה. חוסן זה בעצם היכולת שלנו להכיל ולהתמודד היטב עם סיטואציה קשה, מלחיצה, עם חוסר ביטחון או עם משבר, באופן כזה שהוא לא ירסק אותנו, אלא אפילו יסייע לנו לצמוח לאחר שנצלח אותו.
אנחנו גם נרחיב תכף על היכולת להיות אופטימיים בתקופה כל כך קשה. אדם שיש לו חוסן נפשי, מיטבי, זה אדם שיש לו יכולת לעמוד במצב משברי, והוא אומר לעצמו, יש לי מספיק מסוגלות עצמית, אמונה, שליטה בחיים, ויעד שאני רוצה להגיע אליו, כזה שגם אם אני נתקל במשבר, נתקל באירוע או בלחץ קיצוני, אני יודע להתמודד איתו, להתרומם ולחזור לעמוד על הרגליים בצורה טובה. כמובן שחוסן נפשי הוא עניין סובייקטיבי, הוא מושפע מגיל, מגדר, סטטוס חברתי, מצב כלכלי, מבנה נפשי. אתם תרחיבו לנו על זה ועוד. אז היכולת להתמודד עם מצבי משבר היא העמידות הנפשית שלנו, החוסן שלנו. החיים מלאים מצבי דחק, ללא קשר לקורונה, אבל קל וחומר בתקופה הזו, הם דורשים איתנו להתמודד עם הרבה מאוד סיטואציות. ישנו פער בין תפיסת המצב לכלים שאני צריך כדי להתמודד עם והיכולת שלי, ולכן אדם בעל חוסן זה מישהו שיש לו הרבה יכולות, ובעצם יש לו אמונה שיכול להתמודד עם זה. חוסן זה תהליך דינמי, וזה בעצם כל פעם במצב חדש אני יכול להתמודד עם מה שקורה לי. אני יכולה לדבר עוד הרבה על חוסן, ואני רוצה אבל לנסות ללכת דווקא איתכם. אני רואה שהזמן שלי רץ, יש לנו עוד הרבה מה להגיד על זה, אבל בואו ניכנס רגע ונבין ביחד בעצם מה קורה עכשיו. אנחנו אומרים חוסן זה היכולת שלנו להתמודד עם מצבי דחק ולחץ, אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה בעניין התעסוקה. אז חגית המקסימה, כמו שאמרתי לכם, שהיא פסיכולוגית חברתית, פסיכותרפיסטית, יועצת תעסוקתית, מומחית בטיפול תעסוקתי, ודוקטור ענבל לוסטיג, יחד איתך, שאת גם עובדת סוציאלית ופסיכותרפיסטית, אתם כל כך חכמות, ועוסקת בייעוץ ממוקד קריירה. סגר שלישי יקרות, נפל עלינו בתחילת השבוע, איך והאם אפשר יהיה להשתקם, מבחינה עסקית. אני רוצה לשמוע מכן, איך אתן רואות את מה שקרה בשנה האחרונה, מנקודת המבט המקצועית שלכן, אוקיי? קודם כל אולי ניתן לכם כמה רעיונות ואנחנו נרוץ. מתי בכלל אפשר או כדאי ללכת לטיפול בעולם התעסוקה? גם האם כרגע זה הזמן הנכון לקבל עזרה? מה כרגע קרה, לדעתכם? שתפו אותנו. את רוצה להתחיל חגית? או שאני אתחיל? תתחילי. אוקיי, אז אני באמת מתחברת למה שככה את אמרת, מיכל, על הטלטלה המטורפת שכולנו עברנו בתוך התקופה הזאת של הקורונה. והטלטלה הזאת תפסה, אני חושבת, אנשים ברמות דרגה של מוכנות. זה לא שיש מישהו שדמיין שמשהו כזה יכול לקרות. אבל החוסן הוא משהו שאנחנו בעזרתו יכולים לעבור טלטלה שהיא בלתי אפשרית ותפרק אותנו אם אין לנו בכלל חוסן, או לעבור את התקופה הזאת באיזושהי טלטלה שהיא סבירה. אוקיי? אז זה קל להגיד חוסן, אבל יש אנשים היום שאין להם עבודה. מה אתן תגדנה כנשות מקצוע? למי שאומר, סגרו לי את העסק, אין לי עבודה. אז זה מאוד מאוד תלוי מה היה לך לפני זה, בסדר? האם המקצוע, התחום שבו עסקת הוא בכלל לא רלוונטי, או שאתה צריך לעבור איזשהו תהליך ואיזשהו סוג של הגמשה, וגם הגשמה, על זה נדבר אחר כך. למה אני מתכוונת? למשל, הגמשה מהמילה של גמישות נפשית. גמישות, גם נפשית, אבל לא רק נפשית. אם אנחנו ניקח אפילו את תחום המזון, כן? מסעדות נסגרו, אי אפשר לפתוח אותם. אם אתה לא יודע להציע דברים שהם רלוונטיים לתקופה הזאת, אפילו כמו מקומות רבים, נגיד בעיר תל אביב שבה אנחנו נמצאים היום, שפתחו את הנושא הזה של סלי פיקניק, שאנשים יכולים לבוא ולקחת מהם סל פיקניק ולמצוא מקום בקרבה יחסית גדולה או קטנה מתוך העסק, שבה הם יכולים ללכת ולשבת בטבע עם המוצרים שהבית קפה הזה או המסעדה הציעה. אני לוקחת את זה ממש כדוגמה קטנה לאפשרות בתוך התקופה הזאת, כל המסעדות סגורות, או יכולות רק טייק-אווי, או לא יכולות טייק-אווי, זה משתנה פחות או יותר מרגע לרגע. איך אתה בתוך התקופה הזאת עדיין, למרות התקנות של הסגר, יכול עדיין להישאר רלוונטי, אבל זה מחייב אותך גמישות גדולה. כי אם אתה אומר, אני רגיל שבאים אליי סועדים, והם יושבים אצלי בשולחנות, ואני שם להם מפיות, ושם להם סכום וצלחות, אם אתה מוכן לפעול רק באופן הזה, אתה לא מוכן להתגמש בדבר הזה, אתה בבעיה. אוקיי, את מדברת על גמישות, תכף אנחנו נחזור, זה קצת הפתרונות. חגיתי, בואי גם כן תגידי קצת מה בעינייך קרה בתקופה הזאת? אני חושבת שהתקופה הזאת, מה שהיא בעצם זימנה לנו, זה, קראתי לזה פעם, אמרתי, זה הניסוי החברתי הכי גדול שאנחנו מכירים אולי באנושות, זה המקום הזה שאנחנו נדרשים למצוא, לפני להמציא את עצמנו מחדש, למצוא את עצמנו. עכשיו, אני רוצה דווקא להתייחס למושג חוסן כמושג יותר דינמי.
זה נכון דינמי במושג, במובן של... שהפוטנציאל קיים בכל אחד מאיתנו. אבל עכשיו, אנחנו יכולים להגיד, הוא חסון יותר, הוא חסון פחות. אני אומרת, זה מושג שאפשר להתייחס אליו כמשהו מתפתח. ופה אני רוצה להגיד משהו נורא אופטימי. וזה אני גם פוגשת הרבה מאוד בקליניקה שלי. את המקום הזה של להגיד, הגרעין, היכולת להיות חזק או חסון, ולהתמודד בתוך המצב הכאוטי הזה, כי אנחנו במצב כאוטי מופרע עם חוסר ודאות מוחלטת, ואנחנו כבני אדם זקוקים לשליטה, וזקוקים לידיעה, וזקוקים לוודאות, ואת כל אלה אין לנו פה. אין לנו פה לא ברמה האישית, לא המשפחתית, לא, ובוודאי לא התעסוקתית. היכולת באמת למצוא את הנקודות שמתוכן אפשר לבנות את החוסן הזה, ואני אומרת, זה משהו דינמי, אז אני אומרת משהו אופטימי. אפשר לפתח אותו. עכשיו, אמרת, ענבל דיברה על העניין הזה של הגמשה, כן? הגמשה, ואני אומרת, היכולת להסתגל. והיכולת להסתגל למצבים משתנים, היא באמת אותה יכולת שאנחנו, פה אין לנו ברירה, אנחנו נדרשים ללמוד את זה תוך כדי תנועה, זה להסכים לקבל את האפשרות שהשינוי הוא בידיי. וכשאני אומרת, השינוי בידיי, יש בזה המון, המון, המון כוח. זאת אומרת, נתקלנו במצב שבעצם איבדנו קצת שליטה בחיים, כי זה משהו מבחוץ, ואתם אומרות, יש לנו דרכים. בואו ככה, כדי שיהיה מעניין קצת, ואנשים מאוד אוהבים הצצה, אז רגע, מהמושגים לרגע, שתפו אותנו, שתפו אותי, מה שנקרא, בשש עיניים, ומי שיקשיב לנו ייהנה מזה. איזשהו קייס שבאמת פגשתם בחצי שנה האחרונה, של מישהו שבא סביב האיחוד שלכם כנשות מקצוע, ובאמת בא מנקודה א' ואתם הצלחתם להביא אותו לנקודה ב'. ככה רכילות מהקליניקה, מה שנקרא. שימור על דיסקרטיות וכו', שנו פרטים של המין והגובה, אבל מעבר לזה, שתפו אותנו קצת ברכילות, זה תמיד נעים לנו לשמוע. אז באמת אני ככה אמשיך את הדברים של חגית, ואני חושבת שהדבר שהכי משמעותי והכי קשה שקרה, זה שכל המקומות... רק תתקרבי טיפה. שכל המקומות שבהם היינו בטוחים שהם הוודאויות שלנו בחיים, כמו זה שאנחנו קמים כל יום בבוקר והולכים לעבודה, התרסקו. פשוט התרסק. כמו שקרה לנו כמבוגרים ולילדים שלנו בבית הספר. אוקיי. נכון, וזה גם קשור, מה שקרה לילדים שלנו, שילדים הפסיקו ללכת למסגרות, נגיד, זה גם השפיע בצורה זו או אחרת על כולנו. אז לתוך הדבר הזה אני אביא מקרה שהפרטים שלו לגמרי אני משנה אותם, רק באמת ככה לספר ולתת איזשהו סוג של תחושה של מה קורה, מתי פונים ומה קורה שפונים לטיפול מהסוג הזה. אז באמת פנתה אליי אישה בתחילת שנות ה-40 שלה, אחרי שהיא עובדת כבר במקום העבודה שלה לאורך שנים רבות, באותו מקום, באותו כיסא, המון שנים, שמבחינתה הדבר הזה, זה שהיא נשארה באותו כיסא, זה היה יתרון מאוד מאוד גדול. אבל מה שקרה זה שהמנהלים עליה התחלפו. וכתוצאה, וגם בהקשר של הקורונה, היה שם עוד איזשהו שינוי שהיה קשור להתארגנות שהארגון הזה עבר סביב זה, ואחד פלוס שתיים, השינוי של המנהלים, הקורונה, הוביל לזה שהיה שם איזשהו סוג של פיצוץ מאוד מאוד גדול ביחסים בינה לבין המנהל שלה, וכתוצאה מהפיצוץ הזה היא בעצם נדרשה לעזוב את מקום העבודה שלה, את הכיסא שהיא התרגלה לאורך המון שנים לשבת בתוכו על כל המשמעויות של הדבר הזה, ולעבור לתפקיד אחר, נתנו לה לבחור, אבל כמובן שזה לא היה בדיוק מה שהיא רצתה. זה מעניין שאת אומרת כיסא לזוז, כבר דיברת על גמישות, על המרכיב שאת ציינת בצורך בגמישות בכזאת תקופה. נכון, והתקופה הזאת, מיכל, המון שינויים נכפו עלינו, על כולנו. המון דברים שהתרגלנו מאוד מאוד לאהוב, שהיו חלק מהשגרה של היום שלנו ועוד מאוד אהבנו, נאלצנו לוותר. ממש לוותר עליהם. ואותה גברת מאוד מאוד נחמדה ומוכשרת שפנתה אליי, נדרשה גם לוותר בתוך התקופה הזאת על הכיסא שלה. וזה הוביל אותה למשבר עמוק במובן שהיא לא ידעה איך להסתגל לדבר הזה. זה הציף אותה עד לרמה שהיא הפסיקה לישון בלילה. היא הסתובבה מוטרדת עם זה, היא הבינה שהיא בבעיה, אבל היא לא ידעה איך להתמודד איתה. והיא פנתה אליי, בבקשה שאני אעזור לה עם הדבר הזה. ובאמת עשינו סביב תהליך... אז רגע, שאלה לי אלייך, כשהיא באה אלייך, ישבת על כיסא המטפלת, או על כיסא שמישהי שעוסקת בתחום העסקי, או שעשית איזו קומבינציה בזכות היכולות שלך? עשית קומבינציה. אוקיי, אז תגידי לנו קצת מה עשית שם. אז זהו, אז באמת מה שקרה שם, זה בניגוד לטיפול דינמי שבו בן אדם בא ופורס את כל חייו, ומתוך זה לאט בצורה איטית, בודקים באמת מה הדבר המשמעותי, ומה כרגע מטריד, וחושבים איך עובדים פנימה, ומה
נכון לעשות. שם אנחנו באמת התרכזנו רק בסוגיה הזאת. עזבנו את החיים האישיים, עזבנו את היחסים עם הבן זוג, את היחסים עם הילדים, עזבנו ממש הכל. לא התעסקנו עם זה, ועסקנו רק בסוגיה הזאת שאיתה היא באה, שזה היה הנושא של התחושה של העוול המאוד גדול שנעשה לה סביב זה שהיא נדרשה לעזוב את הכיסא. מה שהבנו, שמה שהיא תפסה כיתרון, שההצמדות לכיסא הזה, בארגון שבו היא עבדה, לא רק שלא היה יתרון, היה גם חיסרון מאוד מאוד גדול. כי בארגון שבו האישה הזאת עבדה, אנשים מצופים לזוז מתפקיד לתפקיד, גם בתוך המקום העבודה, בין מקומות עבודה, והיא לא עשתה שום מהדבר הזה. כלומר, מה שמבחינתה נתפס כיתרון מאוד גדול, מבחינת המערכת היה חיסרון מאוד גדול, והפך אותה, הזמין איזושהי נקודת חולשה מאוד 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 גדולה. שזה נורא מעניין. אנחנו תכף נרחיב על זה, אבל השינוי בדרך שבה עזרת לה להסתכל, זה הפך בעצם, מבחינתה, הקורונה נתנה לה ביתה ואילצה אותה להשתפר. נכון, וזה, אני חושבת, אחד הדברים שבטוח, אני בטוחה שחגית תסכים איתי. תכף חגית תשתף אותנו גם, מדהים. שהקורונה נתנה ביתה תחת לכולנו. תקשיב, אני רוצה לשמוע גם את חגית, אני רוצה להגיד רגע לפני כן, אני באמת לא רוצה שנעביר פה לאנשים הרגשה שבואנה הקורונה באה וזה מצוין, אנחנו נדבר גם קצת על הדרק שזה הביא לנו לחיים. טוב, חגית, תשתפי אותנו גם יקרה באמת רכילות ככה עסיסית ומעניינת. לא, אנחנו לא נקרא לזה רכילות, כי מילה רכילות שלעצמה לא מתחברת. נכון, לא בעולם הפסיכולוגיה. אני רוצה להגיד, אני דווקא באמת לדבר על ההזדמנות. טוב, ככה נתחיל אולי באמת במקרה. הסיפור הוא סיפור של מנהל בחברה, עם צוות, עם עובדים, והוא מאוד אוהב את התפקיד הניהולי שלו, והקורונה יצרה איזשהם תנאים חדשים שעשו שם איזשהו רה-ארגון כתוצאה מאיזשהם מהלכים עסקיים, ולקחו לו את הצוות שלו. והוא עכשיו נשאר בלי צוות. הוא נשאר בעצם בתפקיד בלי עובדים, וקצת שינו לו את התפקיד, ועל זה הוא בא עם אלבון מאוד מאוד צורב, על האובדן של הדבר הזה, וגם חשש מאוד מאוד גדול, שגם מתלווה לעובדה שאשתו בחל"ת. עכשיו, על העניין של להפריד ולא להפריד, אנחנו הרי יודעים שבגדול קשה מאוד להפריד את העולם התעסוקתי ממה שנקרא חיים, כי אנחנו יצורים של 360 מעלות, ואנחנו מבלים גם בעבודה וגם כל המערכות והזירות חוברות וגולשות, וזולגות זו לזו. ועם זאת, פה במקרה הזה הייתה עוד יותר הקצנה, משום שאשתו יצאה לחל"ת, ולא היה ברור שהיא תחזור לעבודה, ואז זה שלקחו ממנו את התפקיד, וזה לא לקחו את הכיסא, נשאירו לו את הכיסא, אבל לקחו לו את הצוות, הכניס אותו ממש לחרדה, וממש פה אני רוצה להגיד עוד דבר, שהוא לא תחום המקצועי, לא שלי, ואני מניחה שגם לא שלך, ענבל, אבל, וזה תחום בריאות הנפש. ולהגיד שבמציאות הזאת שאנחנו נמצאים הרבה פעמים, אני מוצאת צורך בלשתף איש מקצוע מעולם הפסיכיאטריה או בריאות הנפש, כדי לעזור לאנשים לצאת מתוך מצב שהם שוקעים בתוכו, ושהוא מצב שאני יכולה לזהות אותו כפוטנציאל למשהו שהוא יותר קליני, כן, יותר נפשי, קליני. אם כי בתוך הסיפור שלך, בדומה לסיפור שענבל, יש פה אלמנט של חרדה נורא גדולה, שבעצם השינוי בתוך מקום עבודה עוררה חרדה, ואתן טיפלתם בחרדה במסגרת לגמרי. אוקיי, ואז איך זה יתקדם? יש לזה די happy end, כי אנחנו עדיין בתוך עיצומה של הקורונה, אבל אני עזרתי לו להיפרד מהמחשבה שהתפקיד שלו והכוח שלו והמשמעות שלו וה-well-being שלו וה-self-esteem שלו יושב דווקא על הניהול, כי בעצם הוא הבין תוך כדי שדיברנו שעיקר העניין והמשמעות הוא מקבל מהעבודה עצמה, והניהול דווקא, והיום הוא אומר, וואלה, איזה כאב ראש ירד ממני, והנה, זה דוגמה למשהו שאפשר להסתכל עליו אחרת, אפרופו סובייקטיביות לתוך... כן, נקודת מבט אחרת. שתכן ציימתי את זה. אני רוצה רגע, לפני שאנחנו הולכים באמת לעוד קצת אופטימיות, קצת באמת לשתף מהחוויה שלכם, מה באמת, מעבר לזה שאנשים לא עובדים או חל"ת וכו' וכו', מה באמת עשתה הקורונה לשוק ולאנשים ברמת הפרט, כי גם אני, שעדיין עובדת, יושבת על איזושהי עננה בתקופה הזאת. פחד אלוהים. אני חושבת שבאמת, בגדול, נכון, את מסכימה איתי? חוסר ודאות. כן, כן. לפעמים זה ממש פחד אלוהים. כן. אימה, קוראים לזה בשפה המקצועית אימה. כלומר?
אימה, אני פשוט לא יכולה שלפות את זה, זה נושא הדוקטורט שלי, זה איזשהו רגע שאתה לא יכול ממש לאחוז בה, יש פחד, יש חרדה, ויש את האימה, אפילו את האימה הקיומית, שאתה מרגיש שהעולם, הקרקע שאתה רגיל ללכת עליה, מתפרקת מתחת לרגליים שלך, והסיבות לזה יכולות להיות מאוד מאוד מגוונות, וכמובן, כמו שדיברנו על חוסן, התגובות לזה יכולות להיות מרובות. אני רק אוסיף משהו קטן, אני עם הרבה ניסיון בתוך בריאות הנפש, כמובן שאני לא נותנת תרופות כי זה רק פסיכיאטרים עושים, אבל זה אני כן עושה, ואז מה שאני עושה במקרה שלי, אני מרגישה שבאמת יש איזשהו צורך בהתערבות פסיכיאטרית, אז אנחנו עובדים ביחד עם מספר רב של פסיכיאטרים. אני רק אחדד ואגיד שבעולם הנפש המקצועות המנעד הוא נורא נורא רחב. גם אני פסיכולוגית, אבל לא קלינית, אין לי הכשרה לעבוד עם אנשים שמאובחנים, וכן יש פסיכותרפיסטים ועוד הרבה אנשי טיפול שיש להם את ההכשרה, אבל תרופות הם בידיו של פסיכיאטר שהוא בעצם רופא. סתם, אנחנו מלמדים פה אנשים שמקשיבים לנו לרדיו. אוקיי, חשוב. הלאה, אמרות נהדר, ואיך התקדם? הסיפור של הגברת אצלי. מה שהיה נורא נורא יפה, שברגע שהצלחנו שם גם להבין וגם לאבד את העוול, ולעשות איזשהו תהליך של אבל על המקום שנלקח ממנה, היא הצליחה שם לשחרר את המקום הזה. היא ממש תיארה בתוך המפגשים בינינו איך בבת אחת ירד ממנה התיק 10 קילו שהיה לגב שלה. אבל זה נשמע שזה ממש סיפור דומה. אז מה באמת קורה בדבר? זה נכון על כולנו להגיד שיש לנו רגש של אימה או איזושהי חרדה, ואם ישנו לנקודת המבט, אנחנו נבריא מזה? כן ולא. כמו מטפלים טובים, אנחנו נגיד כן ולא. אז אולי אחת תייצג את הכן ואחת את הלא, שיהיה לנו מעניין. מה את בוחרת? אני אלך על האופטימיות, אני תמיד אגיד את הכן. היא תמיד, את שמת לב כבר, כן? זה הסגנון החייכני הזה. זה נקודת המבט, זה האפשרות לפגוש את האפשרות האחרת. כי כשאנחנו מקובעים ואנחנו חושבים שזו האמת ואין בלתה, אנחנו מאוד מתקשים לראות משהו אחר. ואני חושבת שחלק מהדיאלוג בחדר הטיפולים הוא כזה שמאפשר לאנשים לזהות את האפשרות האחרת ולבחון אותה. ואני בעצם, מה שאני מזמינה לאנשים זה להרחיב את היריעה, להרחיב את המנעד של האפשרויות, להרחיב את הרפרטואר, שזה אם כבר מדברים גם על התנהלות, על לא ללכת על האוטומטים. אנחנו אנשים שהרבה פעמים פועלים בתוך האוטומטים, בתוך האידאות פיקס שלנו, כך ולא אחרת. אז זה בעצם מה שקורה, אנחנו מנסים להסתכל על האפשרות גם אחרת, ולהתנסות בה. והרבה פעמים ההתנסות דווקא בקטן עוזרת לנו להבין משהו בגדול. אם נדבר על אותו מנהל, פתאום להבין שוואלה, הוא אומר לי באחת הפגישות האחרונות, תשמעי, מה זה לא מתאים לי לנהל? אוקיי, בואו נדבר קצת על... רגע, אמרנו על הלא. לפני שאנחנו הולכות לאופטימי, בואו נדבר רגע גם על הפסימי. מה באמת קרה פה? תראי, אז אני חושבת שהקורונה שמה כמו ספוט, זכוכית מגדלת ענקית, ואנשים שעל פניו היה נראה שהכל בסדר, אבל בפנים מכל מיני סיבות, בעיקר של חוסר מגע עם העולם הפנימי שלהם, היו שם הרבה מאוד חריקות קשות. הקורונה הביאה אותם לקצה. בסדר? עכשיו, בגדול, לכל אחד יש איזשהו סוג של קצה, וככל שאתה פחות במגע עם העולם הפנימי שלך, הסיכוי שהשפשוף הזה יפגוש אותך, הוא גדל. זאת אומרת, גם אם בן אדם שחווה הצלחה כלכלית מאוד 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 גדולה, והיו לו כלפי חוץ המון דברים שהוא יכול להגיד, הנה, יש לי בית, יש לי משפחה, יש לי, בבת אחת הקורונה שמה ספוט מאוד מאוד גדול, ויכול להיות שאותם משענות או דברים חיצוניים שהוא נשען עליהם, בבת אחת יתפרקו. וככל שהוא אדם יותר נשען על הדברים החיצוניים, הסיכוי שקורונה תגרום לחוויה של אימה קיום, שאני אמרתי, או קריסה נגיד בלשון העם, הוא יותר גדול. בסדר? אוקיי, אז אם אני מצליחה להבין נכון, אז אנחנו אומרים שבעצם יש פה סיבות אובייקטיביות באמת מאוד מאוד, אבל היכולת הסובייקטיבית של כל אחד מאיתנו, שינוי בנקודת המבט, פיתוח של גמישות, מסוגלות עצמית כמו שאמרת, ואיזושהי יכולת באמת לזוז מהמקום המאוד מאוד מקובע, זה חלק מהכלים. בואו קצת ניתן לאנשים ככה, ננסה למרכז ולתת להם ככה קצת טיפים, איך להיערך ליום שאחרי הקורונה, בתקווה שעם החיסונים האלה, ולשמחתי רבה, אני חוסנתי טבעית בעקבות היותי חולה. איך אנחנו יכולים לתת למי שנמצא בחל"ת ורוצה לחשב מסלול מחדש, מי שמאוים במקום עבודה וכו'. בואו קצת ניתן להם כל אחת 3 טיפים, אם יש לכם גם יותר, אני אשמח למקד את זה, מה אנחנו יכולים לעזור להם.
אני אולי אתחיל ואגיד שכולם, אחת המחלות שאנחנו כרגע עדים לה כולנו זה, ואני אומרת מחלות למרות שזה גם ברכה, זה עובדה שביטוח לאומי משלם דמי אבטלה עד יוני, נכון? יוני 21. תיאורטית. תיאורטית. עכשיו, הרבה אנשים אין להם כרגע את האינסנטיב לחפש עבודה, כי הם נהנים מדמי אבטלה, וגם נכנסים לתוך איזושהי סוג של סטגנציה, שהיא בעיניי הדבר הכי מסוכן בתוך התקופה הזאת. א', משום שביוני 21... מה? אמרתי, זה מדהים מה שאת אומרת, בעצם, איך אנחנו מתרגלים לעשות כלום, וכמעט מתחילים, אנחנו שמים שלב שאנחנו שוקעים. זה שקיעה מוחלטת. כמעט מתחילים ליהנות מזה, וזאת שקיעה טוטלית. זה שקיעה. ליהנות, וגם הדיכאון כבר, זה מה שנקרא, הופך להיות נוח. מתעדדים איתו. הופך להיות משהו נוח כזה. אז שתי המלצות ברורות יש לי, ואני אומרת את זה לכל מי שנמצא עכשיו בחל"ת, או לא עובד, או נהנה מדמי אבטלה קל וחומר, לא לחכות ליוני 21. ממש לא לחכות לשם, כי אז תהיה הצפה. עכשיו, אני רוצה פה להגיד משהו גם מהצד של המעסיקים היום, ומצד של שוק התעסוקה. אומרים קורונה ומובטלים, אנחנו כל הזמן עדים למספרים שככה מפרסמים לנו בכל מקום, אבל אני רוצה להגיד, ארגונים ממשיכים לעבוד, וממשיכה קליטה בארגונים. וממשיכים גיוסים בארגונים. ואני רואה את זה, אני מעצמי מעורבת בכמה גיוסים. אני אומרת, יש גיוסים בתוך, יש היום, עדיין יש דרישה ויש גיוסים, ועדיין עובדים גם, מנהלים או עובדים, במיוחד בהייטק, מתפטרים מרצונם כדי לחפש משהו אחר. כלומר, זה לא כל העולם כרגע נמצא בשקיעה הזאת. לא רק זה, גם אמרת משפט חבוי מהמם בתוך הסיפור הזה. אמרת, אנשים, אנחנו לא הולכים לעבוד רק בשביל כסף. אנחנו הולכים לעבוד בשביל משמעות, בשביל לקום בבוקר, בשביל עניין. בוודאי. אז קיבלתם כסף, בגלל זה תשבו הבית. אז הטיפ אחד מאוד חשוב לך, זה אל תחכו שיגמר לחל"ת, תתחילו. כי אז גם תהיה הצפה בשוק העבודה, כי אז גם כל אותם מאות אלפי מובטלים יעוטו על משרות, וגם אם היום יש היצע גדול לעומת הביקוש, זה רק ההפך, זה רק ילך ויגדל, זה אחד. ושתיים, זה אני אומרת גם בעיתות לא קורוניות. לחפש עבודה זה עבודה. ויש הבדל בין לקום בבוקר, להישאר בפיג'מה ולהתחיל לדפדף ככה בתוך האינטרנט, ובין לראות את זה כממש משימה שקמים אליה ומגויסים אליה ועובדים בה ומוצאים. חגיתי, אני אזמין אותך בשיחה בתוכנית על זוגיות, כן? כן. אוקיי, שזה עבודה. אוקיי, אז את אומרת, חבר'ה, תתחילו להתייחס לחיפוש עבודה בצורה רצינית. זה לא ייפול לכם, אף אחד לא ירים לכם טלפון למשרד חייכם. להיות פרואקטיביים. להיות פרואקטיביים. להיות פרואקטיביים זה ממש לפעול. נכון, מהמם. אני רוצה קצת להגיד ככה משהו מזווית אחרת. את אמרת שאנחנו מחכים לעידן שאחרי הקורונה בזכות החיסונים. אני אומרת, חלק מהשינויים, מיכל, שקרו בגלל הקורונה, כבר לא יחזרו, וגם לחכות למשהו שיקרה בעתיד, שאנחנו בגדול לא יכולים ממש להשפיע עליו, זה עמדה פנימית רעה. ממש ממש רעה, כי היא עמדה שמשאירה אותנו מאוד מאוד פסיביים, ואומרים, טוב, בוא נחכה עד שכבר לכולנו יהיו חיסונים, או שזה קורונה תעלם, או ש... זה עמדה פנימית לא נכונה להסתכל על הדבר הזה. חלק מהשינויים שהעולם כולו עובר, וגם העולם התעסוקה בתוכו, הם בלתי הפיכים. הם בלתי הפיכים. אפילו ניקח את זה, שהיינו רגילים כל יום לנסוע לעבודה, חלק גדול, בטח בתוך עולם ההייטק, היום כבר לא יחזור למשרדים. כבר לא שוכרים מחדש משרד, מחכים רק שהחוזה יגיע לתום, וגמרנו. יתחילו לעבוד מהבית ויהיו כל מיני סידורים אחרים. אז לחכות לעידן, ממש לא לחכות. מה כן לעשות? זה נורא תלוי מה העמדה שלך בתוך הדבר הזה. חלק יש אנשים שגם לא פוטרו או יצאו לחל"ת וכן יחזרו. אני אומרת, קודם כל, התקופה הזאת, כמו שחגית אמרה קודם, מזמינה מחדש מבט מאוד מאוד מדויק. מה מתאים לך? מה חיפשת? מה באמת רצית? האם נקלעת למקום העבודה שלך במקרה? כי היית אחרי העבודה ואמרת, צריך למצוא מהר מקום שיתאים לי, ובעצם אתה מבין היום שזה לא עד הסוף מתאים לך, שזה לא עד הסוף נכון לך, שיש משהו שאתה הרבה יותר רוצה לעשות מהדבר הזה, להתחיל איזשהו תהליך פנימי. הרבה מאוד פעמים צריך בשלב הזה איש מקצוע שיעזור לך בתוך הדבר הזה, אבל להתחיל לדייק עוד ועוד ועוד, כי הקורונה מזמינה את כולנו לאיזשהו דיוק נורא. זאת אומרת שאת אומרת מה שנורא חשוב גם, אנשים, זה הזמן לקבל עצה, או ללכת לייעוץ לאיש מקצוע, נכון. ממוקד, ענייני. תגידו לנו על זה קצת. אני אגיד שאנחנו הרבה פעמים, כשאמרתי מקודם פועלים מתוך האוטומט, אז אנחנו גם מסתגלים מתוך איזשהו מקצוע, או משהו שרכשנו אותו פעם, ועכשיו איכשהו הקורונה עזרה לנו לטרוף את הקלפים ולשאול את השאלות הבסיסיות, המהותיות, הכי עמוקות. מי אני, מה אני,
מה אני אוהב, מה רציתי, מה חלמתי ולא עשיתי עד היום. מעבר לגמישות והכל, גם אותנטיות. אתם מדברות פה המון על להיות אדם אותנטי, ששואל שאלות קשות ומוכן ללכת עם האמת שלו. ולהתחבר גם לדברים האלה. וגם להתחבר לדברים... בתוך תקופה כל כך קשה, מי רוצה להתחבר? ואני רוצה להגיד שדווקא יש אנשים שכן לקחו, ואני כן מכירה דוגמאות כאלה, של אנשים שכן הסכימו לעשות משהו היום אחר ממה שהם עשו עד היום, ופייר הם נהנים מזה. הם גם אפילו אומרים, וואלה, יש לי פה כרגע... אז זה דבר אחד. הדבר השני שאני רוצה להגיד, שהוא גם קשור למקום הזה, יש לנו פה זמן להתנסות בדברים. ואם אני אומרת שהחיים הם הרבה פעמים סוג של ג'ונגל, גם עולם התעסוקה, סוג של ג'ונגל שאפשר ככה לחפש את דרכך בו, יש פה היום הזדמנות לאנשים להתנסות גם בדברים שהם לא הכירו. ובכלל, אני גם, עוד עצה פרקטית שאני רוצה לתת, היום כשאני עוזרת למיין לאיזה שהם תפקידים, ואני מראיינת אנשים, אני שואלת אותם, מה עשיתם בשנה האחרונה? אותי מאוד מעניין לשמוע איך אנשים לקחו את השנה הזאת ומינפו אותה למשהו שקשור לפיתוח האישי או המקצועי שלהם. אם מישהו יגיד לי, רק שכבתי על הספה וצפיתי בסדרות, זה אחר ממישהו שיגיד לי, תקשיבי, למדתי ספרדית, התחלתי לרכוב על סוסים, ומלמד אותי משהו לגבי הדחף הזה שלו להתפתח, אני חושבת שהוא מאוד משמעותי בתקופה הזאת. זאת אומרת, אומנם 2020 הייתה שנה קשה, אבל לקראת היציאה ל-2021, גם ממנה אנחנו יכולים ללמוד. אנחנו צריכות כי לקראת הסיום, וצריכים עוד להשמיע שיר, ועוד איזה מושג שאני רוצה לתת. תנו לי טיפ. יאללה, יש לי שניים. יאללה. אחד, את מאוד תאהבי את זה, מיכל. יאללה, אני מחזיקה ידיים. אני לוקחת את הכל דרך אגב על עצמי, אני כמעט מחליפה מקצוע. קודם כל, ספורט. די, נו, די. לא, אבל אין ברירה, כי גם יגידו כל מי שאנשים שהם מכירים בתחום מבחינה גופנית, ברגע שהסרוטונין עולה וספורט עושה את זה בילד אין, אתה לא צריך לקום במצב רוח טוב. אם אתה מתחיל לעשות איזשהו סוג של פעילות גופנית בצורה קבועה, רוטינית, וזה תכף יהיה גם הטיפ השנית, הסרוטונין עולה, המצב רוח שלך משתפר, הסיכוי שבו תתחיל לפעול בשביל למצוא דברים שיותר מתאימים לך, או לצאת מתוך המצב המשברי שלך, הולך וגדל. אז אני רק אגיד משפט אחד, מחבר למה שאתה אמרת מקודם, אנחנו גם כבר לא הולכים לעבודה. אם כבר בבוקר נכנסנו לאוטו ונסענו ויצאנו מאוטו ועלינו במדרגות ונכנסנו למשרד של מישהו וגנבנו 1,000-2,000 צעדים, גם את זה לקחו לנו. אז זאת אומרת, קל וחומר, קומו תתחיל להיות פעילים. וטיפ שני? וטיפ שגרה. שגרה זה רע? שגרה זה קודם כל, הנפש האנושית זקוקה לשגרה שלה. הנה היא באה הקורונה וסיפרה בצורה מאוד מאוד זה, מה קורה שהשגרה נלקחת מאיתנו, כמה זה רע. אז גם אם אתם בחל"ת, גם אם לקחו מכם את העבודה, גם אם אתם עובדים בפיג'מה מהבית, תתחילו לבנות מחדש את השגרה הזאת שלכם, כי אחרת החוויה הזאת הפנימית של התפרקות היא כמעט בלתי נסבלת. קומו עם שעון בבקשה, חוץ משבת. כן. ועוד דבר נוסף שחשוב לי להגיד, זה מאוד מאוד חשוב לי לדייק את זה, אני עושה עבודה, מיכל, גם עם אנשים פרטיים וגם דרך חברות. זאת אומרת, חברות יכולות לפנות אליי ולהגיד, יש לנו סך של אנשים שזקוקים לסיוע, שאנחנו רוצים לקנות פול של שעות, גם את הדבר הזה אני עושה, כי אני חושבת שיש שם הרבה מאוד חברות שהוציאו לחל"ת או לא הוציאו לחל"ת, או עובדים באופן אחר, והמנהלים שם, או כל מיני דרגים ביניים, מרגישים שהעובדים שלהם מאבדים קצת כיוון, או שהם בעצמם מאבדים כיוון. יתרה מזאת, אני חושבת שעם חברה, תזכור השירות של כל אחת מכן, שתשב להם בחברה כמה שעות בשבוע, התפוקה של העובדים שלהם כל כך תגדל, ויגידו, איפה היינו עד היום? לגמרי. את מהממת. חגיתי איזה... אני אגיד גם שני טיפים. טיפים לפני שאנחנו... כן, טיפ אחד הוא התנדבות. אני רוצה להגיד משהו על התנדבות בקהילה, בכלל התנדבות. אם דיברנו על תחושה של משמעות וערך, דווקא היעדר עשייה והיעדר עבודה, והעבודה ממלאת כל כך הרבה תחושה של ערך ומשמעות, יש דרך לשכפל או לעשות גם משהו טוב לאחרים. אני מאוד מאמינה, ואני גם יודעת להגיד את זה באופן אישי, כי אני גם עוסקת בהתנדבות, שכשיש משהו בהתנדבות שממלא את הנפש. נתינה. ונותן גם תחושה של קומפיטנטיות וערך. אז אני גם רוצה להגיד שלפעמים שגם מגיעים אליהם מטופלים שלא יכולים לשלם, הם משלמים בהתנדבות לקהילה. וזה השכר שאני גובה מהם. כן, כן, על השעה שלי, אתה תחזיר חזרה חוצה. והם צריכים לדווח לי, ובתוך כל פגישה הם צריכים לדווח לי על הפגישה על מה הם עשו בקהילה. נתינה. זה דבר אחד. ודבר שני שאני רוצה להגיד, זה העניין של אם לצאת, אני גם חושבת שפעילות ספורטיבית, אבל גם לקחת חיית מחמד ולהכריח את עצמך לצאת איתה עם כלב לטייל, זה גם דבר נוסף. אני רוצה להגיד שבאמת פנית לחברות, ואני גם מפנות עליי חברות עובדים שלהם, ואני מגלה שזה עצם הידיעה שיש לעובד בתוך חברה
כתובת, שהוא יכול, ולפעמים אפילו לא מנצל שעה שלמה, הוא גם יכול רבע שעה להתקשר עליה ולקבל ממני איזשהו... אוויר. כן, אז יש לי עוד את הטיפ האחרון שהוא קשור דווקא לזוגיות ולמשפחה, ואני כן רוצה לחבר את זה לשם. יש המון בדידות הרבה פעמים, דווקא בזוגיות, והמקום הזה של לשתף את בן הזוג ולרתום אותו ולהפוך להיות אותו פרטנר לתוך הדבר הזה, זה אתגר לא פשוט. והתקופה הזו היא מאוד מאוד מאתגרת זוגות ומשפחות. לדעת איכשהו, בכל זאת גם לייצר את הדברים, אני רוצה לספר בכל זאת איזה גימיק אחד קטן. יש לי מטופל שמספר, איש שעובד 24/7 כמובן בימי שגרה, וסיפר לי שבתקופת הסגר הוא פתאום הכיר כל מיני פינות חמד ליד בית מגוריו, שהוא בכלל לא ידע שיש חורשה, שפתאום הוא גילה אותה, הוא גם גילה את הילדים שלו אגב באותה הזדמנות, אז אם כבר מדברים על עוד יתרונות לתקופה, אז הנה יש פה עוד אחד. ואחד קצר אחרון. יאללה, תני. חברים. תיפגשו עם חברים, לא משנה. אפילו בחוץ. אפילו בחוץ, אפילו אם אין ברירה בזום, בשיחות טלפוניות, כל דבר שהוא, אל תתבודדו בבית. התבודדות בבית מובילה לדיכאון וחולשה. קודם כל, אני חברה שלכן, ואני אדבר איתכן הרבה בזום וכו'. אתן מהממות, אני ספיצ'לס, אני נאלצת לחתוך, ואני רוצה עוד, אבל בסוף השידור נשאר ונמשיך קשקש טוב. ברור. אז אנחנו, כמובן, רק יכולה להודות על שיחה מרתקת, רגע לפני שאנחנו נקשיב לשיר סיום שלנו, אני הייתי רוצה לסיים את השידור היום עם התייחסות לאקטואליה מהימים האחרונים. אמרתי בהתחלה שלנו כל תוכנית 2 פינות, אחת ידע, כמו שהיום דיברנו על חוסן, וקצת פינת אקטואליה. לדבר על משהו. אז אני רוצה לדבר על מה שקורה עכשיו מבחינת תושבי הארץ סביב הסגר השלישי הנוכחי. המשפט, זהו נמאס לנו, זה כל שנשמע מכיוונים שונים. בעלי עסקים, הורים לילדים, בני נוער ואפילו ילדים צעירים. התחושה שאנחנו חיים בה של כאוס, חוסר תקווה, אי-ודאות ואף ייאוש קשה, הביאה אנשים רבים להחליט שהם לא לוקחים חלק בסגר השלישי, שהחל בתחילת השבוע. דרך אגב, גם לכאן שמתי ווייז, ביררתי אם זה בעצם ייקח לי 4 דקות מהבית או חצי שעה, כמו ביום שיש בו תנועה. הרבה מאוד תופעות שאנחנו פוגשים יכולות להיות מוסברות על ידי המצב, על ידי תכונה של האדם או על ידי שילוב של השניים. כדי להבין את הרעיון אני אתן איזושהי דוגמה. יש מצבים שהם מצבים יותר מפחידים. לדוגמה, הליכה בלילה לבד בתוך יער חשוך. זה מצב שמעורר פחד ללא קשר לאישיות האדם. יש אנשים שהם יותר חרדתיים. הם יתנהגו באופן אימנותי בהרבה מצבים שאנשים שאינם חרדתיים לא ינהגו בהם כך. הם יביעו פחד רב יותר בחיים. ויש את השילוב. כשתכונה ומצב נפגשים, לדוגמה הקורונה. אי הוודאות סביב המחלה, הפגיעה בתעסוקה, המגבלות, ההנחיות, מעוררות אצל כל האנשים תחושת אי נוחות ובעלה. נצרף לזה אנשים שהם יותר חרדתיים, והיפוכונדרים, אצלם ההתנהגות סביב הקורונה תהיה יותר נמנעת, יסתגרו יותר, וכנראה שלא ילכו למסיבות טבע. מעניין לחשוב מה עומד בבסיס הבחירה של אנשים רבים לא לקבל את ההוראות ולא לשמור עליהן כרגע בסגר השלישי. נראה שבסיטואציה הנוכחית מדובר על שילוב בין מצב לתכונה. המצב הכללי שנוצר הוא לא להקשיב להוראות, וזה משתלב עם תכונות של אנשים שמרגישים מספיק ביטחון עצמי, אנשים יותר מורדים, ושאינם מוכנים לקבל עליהם את הדין. נקווה שזה יהיה הסגר האחרון, ובתוכנית הבאה אוכל לדבר באקטואליה על חזרה לשגרה. זהו, באווירה אופטימית זו הסתיימה התוכנית הראשונה. מקווה שנהנתם, מוזמנים לעקוב אחרי סמבאדי בפייסבוק ובאינסטגרם. הורידו את האפליקציה של הרדיו החברתי הראשון לנייד שלכם. שם תוכלו להאזין לנו 24 שעות ולקבל עדכונים. מוזמנים לעשות לייק לדף הפייסבוק של הרדיו החברתי הראשון, וכמובן לסמבאדי. אני מיכל יערון, אהיה כאן ביום רביעי בעוד שבועיים, ב-30 לחודש, בשעה 1. תודה שהזנתם, להתראות.